טבלה מעניינת שאפשר לראות בה את הקורונה. הקורונה, כמובן עם קו, כמו שבאנגלית, סי ולא קוף, קורונה. מעניין, עם נגע צרת, עם הנגע. כמובן סגר, זו הפגישה הכי טובה למעשה שפגענו עם סגר וקורונה. יום מופיע פה, כמר סגר, שלישי. זה מופיע רק בכמה פסוקים, בעצם בפרק אחד, שבעצם חלק מהיוד ג' כמעט לקראת הסוף עם יוד ד'. כמובן שכל זה מאוד מעניין. בכל זאת, הטבלה הזאת ממשיכה הלאה. היא ממשיכה הלאה. שואלים למעלה, בטבלה, אז רואים עוד המשך מעניין, ממש בהגבלה מופיעה מילה תשובה. זה מה שכמובן אומרים, כפי שהבאנו, רב רוזנבלום, רב שוורץ, הרבה אומרים שהמטרה של הקורונה להביא אותנו לתשובה, כפי שחזל אומרים, סמוך למות המשיח, דבר גדול בעל העולם, וזה כפי שמסבירים, דבר זה כל בעצם הסוגים, צרת, חולרה, כיוון גם קורונה. וזה בא להכין את העם, אפילו את העולם לתשובה, שיש בורא, יש משגיח. ככה מאוד מעניין פה שהקורונה מופיעה, אפשר להיות ממש תשובה בהגבלה, עם סגר, נגע, אפילו השנה הזאת, זה גם מופיע, אם אפשר לראות, בירוק, תפשין פי א', מעניין שכפי שהרב רוזנבלום אומר, וגם הרב שוורץ, שהגימציה של קורונה זה בו משיח, שצריך לנות על המשיח, לעשות תשובה, אז גם משיח פה מפיע, מעניין, גם אפשר לראות את המשיח פה, מאוד מעניין. בכל זאת, מה התמונה כולה, כמה זה, כפי שאתם רואים, זה בפרק בעצם, סוף פרק י' ג' ופרק י' ד'. באמת בפסוקים האלה, במקומות האלה, באמת יש עוד למעלה, אפשר לראות, אומנם זה דילוג די גדול למעשה, אבל מופיע הנגיף, גם הוא מופיע פה, כל ארבע אותיות, דילוג למעשה די קטן, אבל גם קצת, אבל גם באותו מקום, גם בסוף פרק י' ג', כן, הנגיף מופיע. ככה שבאופן כללי, שמסתכלים על הטבלה, שכולה בחלק פרק י' ג' וי' ד', אז יש הופעה כל כך מעניינת של קורונה והגבלה תשובה. זה צריך לדעת שהגבלה זה לא דבר פשוט, כן? ככה שמוצאים פה את התשובה, והקורונה, כן, וסגר שלישי כמובן, שזה בעצם מה שחיפשנו, חיפשנו את הפגישה הכי טובה של סגר שלישי, זה לא מופיע בדילוג אחד, הרבה אותיות וגם לא שגרתיות, הדרך החידה למצוא את הפגישה הכי טובה, וזה פה הפגישה הכי טובה, סגר שלישי, מעניין שמופיע איום, כן, איום, מופיע פה גם עצרה, מעניין, גם עצרה, שזה עצרה מלמעלה, נו, להגיד לנו. צריך לעשות תשובה, זו המטרה. הרבה קובלים, רבנים אומרים שזה באמת המטרה, לא פשוט. אם כן, באמת משהו מאוד מעניין, תופעה חשובה, מעניין גם לראות מה שיש אומרים באמת על הדברים האלה.